חזרתי מהעבודה, דרך שאני נוסעת בה כל יום, גם הילדים שלי. הגעתי לבית אומר, הייתה שם התקהלות בצד הכביש, 3 צלמי וידאו בצד שני. ממש מטווח אפס, כיסחו אותי באבנים. יידוי האבנים המסיבי הזה לעבר כלי רכב ישראליים מתרחש השבוע בכביש גוש עציון חברון מדרום לירושלים. אירוע כזה הוא כמעט שגרתי, אבל התיעוד נדיר. מי שלא תשכח הרבה זמן את התמונות האלה היא זהבה וייס, שנהגה ברכב הזה שהותקף. שמעתי אותם, ראיתי להם את הרצח בעיניים, זה ממש כאילו... לא היה חסר הרבה שהם יצליחו לחסום בגופם את המכונית. השבוע הזה קרה במסגרת הפגנת מחאה נגד מעצרו המנהלי של חדר עדנאן, אבל אירועים כאלה מתרחשים כמעט מדי יום. במערכת הביטחון זה נקרא פח"ע עממי והפרות סדר. התושבים עצמם מרגישים סכנת חיים. אני לא ראיתי שום חייל ושום שוטר, כלומר זה הדבר הראשון שחיפשתי כשראיתי התקהלות, לא ראיתי שום נוכחות ביטחונית. המיידים בוחרים את מטרותיהם בקפידה, הם ממתינים שהמכונית תהיה קרובה מספיק כדי לוודא אם הנהג ישראלי או פלסטיני. הוראות הפתיחה באש בפיקוד המרכז כמעט לא מאפשרות ירי לעבר מיידי האבנים, למרות הסכנה ברורה. אני פה במקום התאונה, יש לנו, כמו שאמרתי לך, מבוגר הרוג ותינוק בן כמה חודשים הרוג. לפני כחצי שנה נהרגו אשר ויונתן פלמר באותו אזור, לאחר שפלסטינים יידו אבנים לעבר הרכב שבו נסעו. כל מה שעניין אותי זה היה איך אני מצליחה לנסוע ולצאת משם ולא לתת להם לחסום אותי. אלמלא הצלמים שהגיעו השבוע לתעד את ההפגנה, גם על התקרית הזאת לא היינו שומעים. חייה של זהבה ניצלו הפעם בזכות השמשות הממוגנות, מחר זה עלול להיגמר אחרת.